היי כולן, היום החלטתי להכין לכם איזשהו סרטון על איך להשיג לוק של שפתיים מטליות. למי שלא יודעת, זה לוק שהוא יחסית מאוד באופנה כרגע, ורוב הליקוויד ליפסטיקים שהם מטליים הם יחסית יקרים, במיוחד אם מחפשים איזושהי איכות טובה. ואני רוצה להראות לכם שיטה שעובדת לי תמיד, וזה מוצרים שכנראה יש לכם בבית, אפשר להגיע איתם למגוון של שפתיים מטליות, תלוי באמת באיזה מוצרים תשתמשו, וזה הרבה יותר זול מאשר לקנות ליקוויד ליפסטיק מטלי מאחת החברות שמוכרות אותו. אז הדברים שתצטרכו בשביל להכין את הלוק הזה, זה איזשהו ליקוויד ליפסטיק כלשהו, ואבקת פיגמנט, שלמי שלא יודעת, אבקת פיגמנט זה אבקה שבאה בדרך כלל בדיפוזורית. אפשר להשתמש בה לעיניים, ללחיים, לשפתיים, בעצם לכל דבר שכאילו רוצים. אז מה שאני הולכת להשתמש בו היום זה ליקוויד ליפסטיק של גולדן רוז, ככה הוא נראה. זה בגוון מספר 10. אני מאוד אוהבת את הליקוויד ליפסטיק הזה, הוא לא כל כך מייבש לי את השפתיים, יחסית תמיד. והאבקת פיגמנט שאני הולכת להשתמש בה היא של ברי אם, שיש לי את זה כבר שנים, אני מושג כאילו, פשוט מצאתי את זה והחלטתי לעשות עם זה משהו. ככה היא נראית, היא סוג של ברונזה כזה, עם קצת נצנצים. חשוב שבפיגמנט שאתן לוקחות, יהיה מעין שימר או נצנצים, שכאילו זה יהיה מאוד חזק, כדי להגיע באמת לתוצאה המקסימלית. והסיבה שאני משתמשת בליקוויד ליפסטיק זה כי כשאני משתמשת בליפסטיק הוא יכול קצת לברוח לי, הוא יורד, זה לא מקבל את האפקט הממש חזק הזה שרוצים. וזהו, אז זה הולך להיות סרטון די קצר, יחסית ממש מהיר. ועוד משהו קטן שאני רוצה להגיד לכם, זה שצריך לזכור שהצבע שמתקפל על השפתיים זה סך הכל השילוב שאתן בוחרות לעשות. השילוב שאני הולכת להראות לכם עכשיו יוצר סוג של ברונזה כזה, לכיוון הזהב, טיפה כהה. אתם יכולות להשתמש בכל גמה שאתם רוצות, לליקוויד ליפסטיק, לפיגמנט, באמת תתפרעו. אז בואו נתחיל. אני לוקחת את הליקוויד ליפסטיק ומורחת אותו, ומראש מכינה לי את הפיגמנט מולי. צריך לעבוד די מהר, תלוי כמה מהר הליקוויד ליפסטיק שלכם מתייבש. זה של גולדן רוז ספציפית מתייבש כאילו סבבה, לא לוקח, הוא לא מתייבש מהר מדי, אבל גם לא לאט מדי, אבל עדיין צריך לעבוד מהר. אז אני הולכת למרוח את הליקוויד ליפסטיק, ואז אני אקח את האצבע שלי ואתברול אותה בפיגמנט, ואשים על השפתיים. אפשר גם לעשות את זה עם הספוגיות הקטנות האלה שמקבלים בפלטות של איפור, אם אתם מבינות למה אני מתכוונת, אבל אני מוצאת שהשיטה הזאת של האצבע היא הרבה יותר מהירה והרבה יותר יעילה לי. אני אתחיל עם השפה התחתונה ועבור לעליונה. לוקחת פיגמנט. אני מתה על זה. המרקם שמתקבל הוא ממש קטיפתי כזה. אני נורא אוהבת את האפליקטור של גולדן רוז, הוא קצת שטוח כזה. ממש נוח למרוח איתו, אני לא מרגישה שאני צריכה לעשות יותר מדי תיקונים. ועכשיו אני אעבור לשפה השנייה. שוב לוקחת פיגמנט. כנראה שקצת התלכלכו בין לבין, אבל לא נורא. אחרי שאני דוחסת את הפיגמנט על השפתיים שלי, אני עושה קצת תנועות סיבוביות בשביל באמת לקבע אותו. עכשיו אני אנקה טיפה מסביב וכבר אחזור. טוב, אז זהו בעצם, כמו שאמרתי לכם, סרטון יחסית קצר. אני נורא אוהבת את השפתיים האלה, זה כזה מהמם בעיניי. למי שתוהה מה זה הרעש הזה ברקע של
נקישות, אני מצטערת מראש, אבל זה השרקן שלי, הפסידוני, הנסיך. נכון, תראו את הדבר המושלם הזה. הוא נורא אוהב לשחק עם המתקן של המים, אז הוא נוקש ואני כבר רגילה לזה, ורק אחרי סיימתי את הסרטון אז שמתי לב לרעשים. אני שמחה שצפיתם בסרטון שלי, וזהו, נתראה בסרטון הבא.